תודה, אלעד. הבוקר תדון ועדת החינוך בכנסת בתקנות משרד החקלאות להחזקת תרנגולות בלולים מתועשים. הנה פיליס גלזר. רק נגיד שהתרנגול והתרנגולת שמכבדים אותנו בנוכחותם הגיעו מהחווה בתל אביב. אוקיי. כן, אני לא יודעת אם אני צריכה להחזיק את זה או לא, כי נראה לי שהוא ייפול. אל תיקחי אחריות. מה שאני רוצה להגיד לכם זה שהזדעזעתי כשהתחלתי לקרוא על איך התרנגולות הרגילים חיים. ומה הביצה שלנו, זאת אומרת, אנחנו אוכלים ביצים, ואנחנו לא חושבים על מאין הם באו, והם מגודלים? כן. בכל כך הרבה אכזריות, שזה פשוט הוציא לי את הטעם. למשל, הם דחוסים בתוך כלובים, כמו הכלוב הזה, דוגמה הכלוב הזה, וכותמים להם את המקור. כדי שלא ינקרו אחת השנייה. כן, אבל זה ממש מגעיל. חוץ מזה, הם הורגים את כל הזכרים. זה עולם ללא זכרים. בארצות הברית, דרך אגב... זה הפנטזיה הכי טובה שלכם, לא? זה מה שאתן רוצות, הרי. בארצות הברית הורגים 200 מיליון זכרים באכזריות כל שנה. הנה, אתם רואים את הצפיפות? זה נוראי. ומה שהכנסת דנה היום בחוק, לתת לתרנגולות להסתובב חופשי בתוך ברחובות. ברחובות. מה זה חופשי אגב? מה הסטנדרט של חופשי? חופשי זה שהם יכולים להסתובב, אבל הם גם כן בצפיפות, וגם קודמים להם. ביצי חופש למשל, אולי הם חופשיים, אבל גם קודמים להם את המקור. רק תרנגולות שהם בגידול אורגני, מקבלים אוכל ללא אנטיביוטיקה, לא קודמים להם את המקור. וזה הרבה יותר הומני. אז אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, הבאתי לכם 3 דוגמאות. כן. ביקשתם לטעום אם יש הבדל. כן, את יודעת מה זה מה? את יודעת מה זה מה? בדיוק. כן, יש פתק למטה, אבל אני לא אגיד לכם. קודם כל תחליטו איזה הכי טעים להם. זה פשוט בלי כלום. זה ביצה, בלי כלום. יש קצת מלח בצד. ומה כן, מה? סליחה. יש הבדל בטעם באופן עקרוני? יש אומרים שיש הבדל בטעם. אתם תחליטו בעצמכם. כי זאת הייתה הראשונה, הייתה ממש טעימה. אוקיי. אבל היא הייתה ביצה רגילה. אוקיי. נכון? נכון. אני תמיד מסכימה איתך בשביל זה אתה משלם לי. לא. זאת פחות טעימה. יותר טעימה? פחות. פחות טעימה. הבדל. אוקיי. ההבדל? אוקיי. נראה כי הצהוב הוא אותו צהוב, אולי הלבן משנה. יש ביצים, הצהוב זה תלוי מה כמובן התרנגולת אוכלת. בגדול הם אותו דבר כולן. אוקיי, זה לא הפוינטה. זאת אומרת, הנה, כולם אותו דבר, אבל אני חושבת שגם צריכים לחשוב, בגלל האכזריות, קודם כל, מה שחשוב לדעת, כן, זה היה אורגני. וזה היה שפחות אהבת. החופש. אבל מה שאני חושבת שחשוב, זה שאנחנו צריכים לגדל, אם אנחנו רוצים את הביצים שלהם, אנחנו צריכים לגדל אותם בהומניות, ואין פיקוח על מחירים של ביצים אורגניות או ביצי חופש, ואני חושבת שאולי אם היה פיקוח, אז יותר אנשים היו קונים אותם. ועשו מחקר ש67% מהאנשים היו קונים אותם, אם הם היו... אוי! Guys, relax. I explained to you not to get excited. אוקיי. כן. אבל אני חושבת שגם אפשר להשתמש לעשות דברים בלי ביצים. למשל, בלי ביצים? כן. אנחנו מתים על ביצים. זה סלט ביצים ללא ביצים. אז זה לא סלט ביצים, פיל. זה סלט משהו אחר, מה זה? כן, אבל יש לזה טעם דומה לסלט ביצים, וזה הרבה יותר בריא, ואין בזה כולסטרול בכלל. זה טופו, נכון? טופו. טופו, הבעיה איתו שצריך המון טיבול כדי לתת לו טעם. הוא משל עצמו, אין לו טעם, הוא סתם חומר. זה לא בעיה. הנה, זה כמו בחורה. זה טעים, אבל זה לא סלט ביצים. אני לא יודעת איך להגיד לך. אבל זה הומני, וזה בריא יותר. אלה מאפין שעשו בלי ביצים. אפשר גם לאפות בלי ביצים. איך? דבק פלסטי.
לא, מה? אפשר או לא? אפשר. אפשר להשתמש בטחינה, אפשר להשתמש בביצה מרוסקת, אפשר להשתמש... בביצה מרוסקת? אז איך זה... לא ביצה. אמרתי ביצה? אמרת ביצה. אני אמרתי ביצה? אמרת ביצה. בננה. בננה. בננה, כן. כן, מה עוד? רשם עוד כמה דברים. יש עוד כל מיני שיטות, יש גם במתכונים שלי, אם אנשים יסתכלו באינטרנט, יש מתכונים בלי ביצים, ואני חושבת שאנחנו צריכים להתייחס יותר בהומניות, ואני מקווה שהיום זה אוכמניות וזה בננה. וזה... אבל זה הקינוח, לא? מה? זה הקינוח. זה הקינוח. אכלנו יפה. אכלנו יפה? כן. מגיע לנו קינוח. סליחה. למה זה ירוק? למה זה ירוק? כי שמה שם משהו בטח שמחזיק את זה ביחד. למה זה ירוק? למה ירוק? ירוק. לא, זה את שמה נזלת של עיזים בשביל שתחזיק את זה ביחד, נכון? זה מעולה. זה מעולה. לא, זה אוכמניות. כשהן נוזלות, אז הן עושות את הגוון הזה. זה מעולה. נכון, וזה בלי ביצים. אז עוד פעם, אני מקווה שהיום בכנסת יחליטו להפסיק עם כלובי סוללה, ואני מקווה שאנשים יתחילו לקנות יותר ביצים אורגניות וביצי חופש, אבל בעיקר ביצים אורגניות, ויש כל מיני מחירים. זאת אומרת, אפשר לבדוק בחנויות, כי הם נמכרים בכל מיני מחירים. גיליתי מ-15 ועד 27. כן, כי כאן ביצים אורגניות באמת עולות 27 שקלים, כשביצים רגילות עולות 10. נכון, נכון. אבל, כמו שאמרתי, אם יש פיקוח, אז יותר אנשים יקנו. אנחנו מודים לך על החברה הנעימה שהבאת לנו היום. אני אקח את התרנגולות שלי הביתה. תשים מהם איזה מרק טוב. לא, guys, לא, אל תשמעו.